המלך מלכות העולם החליט עכשיו לטהר את העולם שלו. לא עזור לכם כלום, לאף אחד. לכן הוא סגר את העולם, סגר את העולם. סגר את כל המסעדות וכל המקומות של הזימה. וסגר שטבע שמו שאין חילולי שבת בפרהסיה ואין חילולי יום טוב בפרהסיה. לא יעזור לכם כלום. כל כדור יש לו כתובת, הכל זה בורא עולם, כל נמק. ומי השטן נגיד? בורא עולם. מי מחליט שיהיה נגיד בכל העולם? בורא עולם. הכל תלוי בעם ישראל. כמה מהר יעשו תשובה. אם יעשו תשובה מהר, תוך כמה חודשים יגמר כל הרגיף הזה. אם לא, יכול לקחת גם שנים. עכשיו התפקיד של כל אחד שידע שבורא עולם רוצה לגלות מלכותו. כל אחד צריך להמליך את בורא עולם. כל מה שהוא מעריך את הגלות, כל צונו להביא את הגאולה ברחבים. כל צונו. כבוד אדוננו, מורנו, רבנו, רבי נחמן ברסלב, אמר שיבוא משיח, משיח יכבוש את כל העולם בלי יריעה אחת, בלי לראות כדור אחת. כל העולם יכבוש. בלי ממש שום מלחמה. הרבי אלוהר בצורה אחת משמעית. אני ביטלתי את כל החיבל המשיח. ביטלתי אותו. לא יהיה שום צרות, שום מסורים בביאת משיח. וכל אחד צריך להאמין שלא יהיה חיבל המשיח. כי אני מאמין באמונה שלמה מה שאמר הנוער מלמלך. עוד מורי ורבי אלוהר יהודה זאב. זאב אמר לי זה עוד פני שהיה לכם לעולם הזה. שלא, שמשיח יבוא פה בעולם הזה רק ברחמים, בתשובה. דבר עם אדם. תדבר איתו. תתחיל להגיד לו תודה. תתחיל להגיד לו תודה. בלי סוף תודות. ותגיד לו, אני רוצה לחזור בתשובה. תחזור על זה 10 פעמים. אבא שבשמיים, אני רוצה לחזור בתשובה. כשאדם אומר, אני רוצה לחזור בתשובה מכל הלב, מהשמיים יפתחו לו את כל שערי התשובה ויעזרו לו עד שיעשה תשובה שלמה. תברך לשם, המלך מחכה לך, הוא מתגעגע אליך, רק תדבר איתו. מי שמאמין במלך אוהב את כל המילים שלו. הוא בטח שאוהב את כל האחים שלו. ללא יוצא מן הכלל, ללא יוצא מן הכלל. אם אתה באמת מאמין שהוא אח שלך, והוא בן של המלך, אתה צריך לאהוב אותו ולהתפלל עליו כמו הבן היחיד שלך. כל הצבא כולו זה מצווה אחת גדולה, אחת גדולה, ששומרים על ארץ ישראל ועל עם ישראל. בעולם המלך אוהב את כל הבנים שלו. הוא לא יעזור לכם, הוא לא יעזור אתכם. לא מאמינים, חושבים, לא, אולי זה מקרה, זה עוד מעט. הוא לא יעזור בזה. עד שכל עם ישראל יעזור בתשובה, ואני מבטיח לכם, יהיה לכם, שמישהי יתקרב לעבודה שלה, להמליך את המלך. כל מה שאנו נמדים בעזרת השם, חזרת השם, יהיה לו חיים מתוקים פה, ונזכל ממש להיות, לראות את הגאולה, והעיניים כוחות, ולראה את הניסים, כיבור העולם יעשה ניסים, נפלאות, כמו שכתוב, הגמרא אומרת, ודאי יהיה ניסים, כמה? מי שיפיץ את הסרטון הזה וכל הסרטון שאנחנו צריכים להעביר היום, כל יום, כל יום, אז בכלל נזכה שהוא מבין את המסר, שבורא מכין כל המדיה שלך, כל הקבוצות, שישתתם. ולהם כל מסר אמיתי, אמן. תנו חיוך, יאללה, להעביר את המסר.